טוב, יאללה. אז סונו. הרבה זמן לא זכיתי ליצור פה משהו כמו שצריך, אז נעבוד על גרסה 3.5, למרות שאני קצת פחות אוהב את הקטע שהיא משלימה לשירים מלאים. אני מאוד אוהב ליצור שירים בעצמי, אז אני מקווה ש... בואו ננסה לעשות משהו כזה. Humming, Voices, אקפלה. נוטה ליצור את זה כאילו אנשים שכזה מהמהמים כזה. לא יודע אם כותבים ככה. קורס, קויר, מקהלה. וזהו, ונעשה אינסטרומנטל. לא. אוקיי. האמינג. האמינג, אני לא יודע אם יש מילה כזאת. בווקלס. ווקלס. ווקלס. טוב, בוא נראה מה יוצא. שיר מוצאי 9 באב. לופ. קריאייט. אני אוכל לי פה כמה צימוקים תוך כדי, אז נדע לי מתחזק. מה שהיתרון של סונו היום זה שמהר מאוד אפשר כבר לשמוע גרסה. אבל החיסרון הוא שבגלל שהוא מנסה ליצור שירים ארוכים, לוקח לו די הרבה זמן עד שהוא מסיים את היצירה של הקטע שהוא מביא. זאת אומרת, אני יכול להתחיל כבר לשמוע את זה, אבל ייקח די הרבה זמן עד שזה יהיה מוכן, ואז אם אני רוצה להמשיך את זה, אני צריך לחכות. טוב, בוא נשמע את זה. משהו שהוא לגמרי בלי מוזיקה מאוד קשה לסונו לעשות, אז הוא כן שם פה מוזיקה, בשונה מיודיו למשל. בואו נשמע את הקטע השני. זה קצת פחות התחברתי לזה. בוא נראה מה... אנגלית זה לתחום שלי. כן, סתם קראתי את הצ'אט. סבבה, בוא ניקח את הקטע הראשון. השאלה אם אנחנו רוצים, מאיפה אנחנו רוצים כאילו לקטוע אותו. נשמע את זה שוב רגע. נראה לי שמפה אני כבר אנסה להכניס מילים, או שאני בכל מקרה אמשיך עוד פעם את ה... אז את ההמהומים האלה.
אוקיי, אז אולי מפה אני כבר אכניס מילים. מה אתה חושב, נצח? טוב, לא משנה. שנייה. מה אתה אומר? אוקיי, סבבה. נראה לי שאני אעשה רק פעם אחת. מפה כבר נכניס איזשהו בית. בסדר, בוא נעשה extend. משנייה 33. עכשיו 32 עשיתי. כן, תמיד יש לי קטע כזה שאני לוקח שנייה אחורה. בואו נשאיר את הסגנון כמו שהוא, או שכבר נעשה סגנון אחר. מתלבט אם לקחת מילים מהמקורות או לעשות מילים מקוריות עכשיו. בוא נחשוב. אולי משהו מעורבב כזה, כמו שישי ריבו תמיד עושה. לא יודע, אני קצת כאילו, אני אקח מילים מהמקורות, נראה לי. צריך איזה תהילים או משהו. מה אתה אומר? אולי מקינת בארי או משהו שכתוב על המצב? אוקיי, יכול להיות. מה זה קינת בארי? אני לא מכיר, אז אני אסתכל עכשיו. בוא נראה. טוב, בוא ננסה לעשות באמת משהו קצת יותר מחייב ולא רק עליז. פריחה בארי הפכה לקברי ויום אורי הפך שחורי. כבד. הושחת קשה. הושחת כל פרי ונהפך שירי, עינינו והמים מעומק שברי. אני כאילו קצת חושש שזה לקחת משהו יותר מדי כאילו טעון, ולעשות אותו עם בינה מלאכותית כזה יכול להיתפס לא טוב. אלא אם כן זה נעשה ממש טוב, אבל משהו שכתבו על המצב. משהו שכתבו על המצב, אז נחפש בפייסבוק איזה פוסט, אולי של יובל אבידני. אני לא כמו שיובל אבידני כתב, בדרך כלל הוא כותב דברים כאלה טובים. פרסם משהו שלי, איזה יופי. הנה, או. הנה יפה. אז בואו ניקח את הפוסט הזה. בואו ננסה לעשות את זה משהו כזה דיבורי. דיבורי תוך כדי ההמהומים ברקע, אולי שתי קולות, לא יודע, אם נצליח. לא יודע, בוא נראה. נכנסנו לצום תשעה באב, אוקיי. בוא נעשה ככה, טוקינג, איך אומרים את זה? ספוקן וורד, ספוקן. words, לא יודע. words while a call humming in the background. אני כאילו אעבד את זה כזה, אני לא אשתמש במילים המדויקות. נכנסנו לצום תשעה באב. לשנה 1950 של מספר, ואז חורבן הבית השני.
2000 שנה פחות 44. סתם נעשה כאילו. נפוליאון אמר שעם שזוכר את עברו זה מה שיש לו עתיד. פחות זה, יעזוב את נפוליאון עכשיו. אני מוריד קצת. אז זה ככה. אנחנו זוכרים כבר כמעט 2000 שנות חורבן. ועוד 10 חודשים של חורבן בשנה האחרונה. אני לא יודע אם זה נכון, כאילו... סליחה, לא זה טקסט של יובל, אז אני לא יכול לגעת יותר מדי, אבל... הרבי מלובביץ' זכר צדיק וקדוש לברכה אמר שבעת הזו החובה עלינו לצעוק בתפילה עד מתי? אז בוא נעשה עכשיו צעקה. עד מתי? עד מתי? סקרימינג. עד מתי? כמובן זה לא בדיוק יעבוד כמו שאנחנו רוצים, אבל אנחנו מתנסים, מתנסים. אוקיי, עכשיו בואו ננסה. זהו. בוא ניקח את כל הזה, מספיק. בוא ננסה לראות מה קורה. אין לי מושג מה הולך לקרות. אני מניח שהוא יעשה מזה איזשהו שיר והוא יקרא את זה בצורה עילגת, כמו תמיד. אבל אולי בכל זאת נגלה פה משהו מעניין. נעשה כמה ניסיונות, נראה אולי יצא משהו. תמיד אני אוהב לראות את התמונות שהוא... סתם, אז הוא עושה פה בירושלים כזה, לא יודע. נכנסנו לצום תשעה באב. אנחנו זוכרים כבר כמעט 2000 שנות חורבן, ובשנה האחרונה 10 חודשים של חורבן. הרבי מלובביץ', זכר צדיק וקדוש לברכה, אמר שבעת הזו חובה עלינו לצעוק בתפילה. עד מתי? אנחנו במצב של חורבן, אך גם לזכור שיש לנו תקומה שאליה אנו מצפים לא לשקוע בעצב החורבן, אלא לצעוק כדי לצאת אל המרחב. וכבר הבטיחו חזה, זכור המתאבל על ירושלים, זוכר ורואה בשמחתה יזכה ויורד. לא נאמר כאן, כי אין פה רק שאיפה לעתיד, אלא זוכר ורואה בהווה. כמובן, זה סונו קלאסי. טוב, קודם כל הצלחנו לעשות מישהו שמדבר, שזה הישג כלשהו, הדיבור פעילג. עד מתי עשינו את זה ככה בצעקה, ואז הוא התחיל מוזיקה, לא יודע, כאילו, שחררנו אותו, אז הוא התחיל מוזיקה. בוא ננסה, בוא נראה מה עוד יצא. נכנסנו לצום תשעה באב. אנחנו זוכרים כבר כמעט 2000 שנות חורבן ובשנה האחרונה. מה אוהב את זה? נכנסנו לצום תשעה באב. אנחנו זוכרים כבר כמעט 2000. טוב, הסאונד גרוע. אני עושה להם דיסלייק שישפרו את הדבר הזה. נכנסנו לצום תשעה באב. אנחנו זוכרים כבר כמעט 2000 שנות חורבן. ובשנה האחרונה 10 חודשים של חורבן, הרבי מלובביץ' זכר צדיק. טוב, אני אוריד את השנה האחרונה למרות שזה חשוב, אבל...
רבי מלובביץ' גם, זכר רבי מלובביץ' הוא לא מצליח. הרבי של חב"ד, אז ננסה לזה יותר פשוט. חב"ד. לצעוק כדי לצאת אל המרחב. אוקיי, זה יפה, יש פה רעיון מעניין. בוא נוריד את כל זה. בוא ניקח רק את הרעיון הזה. לצעוק כדי לצאת אל המרחב. אמינג וויסס, אמינג ווקלס. לצאת אל המרחב. אוקיי, בואו ננסה עוד כמה פעמים. לא, נשתמש בכלים. מה הכוונה שנשתמש? נשתמש בכלים. מה יותר שונא מזה? איך? נכנסנו לצום, תשעה באב. אנחנו זוכרים. כבר כמעט 2,000 שעות חובה. הרבי של חב"ד אמר, שבעת הזו חובה עלינו לצעוק בתפילה עד מה... מה קורה? רגע, שנייה אחת, אני אכנס את הבת שלי רגע. רגע, איפה אנחנו בכלל? עד מתי לזכור שאנחנו במצב של חורבן, אך גם לזכור שיש לנו תקומה שאליה אנו מצפים לא לשקוע בעצב החורבן, אלא לצעוק כדי לצאת אל המרחב. לצאת אל המרחב. הרבי של חב"ד אמר, שבעת הזו החובה עלינו לצעוק בתפילה עד מתי, עד מתי, עד מתי. אוקיי, זה כיוון מעניין. נכנסנו לצום תשעה באב. נכנסנו לצום תשעה באב. אנחנו זוכרים כבר כמעט 2,000 שנות חורבן. הרבי של חב"ד אמר שבעת הזו החובה עלינו לצעוק בתפילה. עד מתי? עד מתי? שאנחנו במצב של חורבן, אך גם לזכור שיש לנו תקומה שאליה אנו מצפים לא לשקוע בעצב החורבן, אלא לצעוק כדי לצאת אל המרחב. לצעוק כדי לצאת אל המרחב. לצאת אל המרחב. הרבי של חב"ד אמר, טוב, עד הבזמון זה מעולה. לא, פשוט ההגייה הזאת של השבעת הזאת, אבל בסדר, לא, זה היה טוב. זה היה די טוב, זה היה מוגש יפה. בוא נשמע עוד איזה אחד. נכנסנו לצום תשעה באב. אנחנו זוכרים כבר כמעט 2,000 שנות חורבן. הרבה בי של חב"ד אמר, שבעת הזו החובה עלינו לצעוק בתפילה, עד מתי?
עד מתי? אנחנו במצב של חורבן, אך גם נזכור שיש לנו קומה שאיה. אנו מצפים לא לשקוע בעצב החורבן, אלא לצעוק כדי לצאת אל המרחב. לצעוק כדי לצאת אל המרחב. לצאת אל המרחב. הרבי שלך בדבר אמר שבעת הזוח ובא עלינו לצעוק בתפילה. עד מתי? עד מתי? עד מתי? טוב, זה היה ממש מעניין. כאילו הביא פה רגש חזק ביותר. מה אתה חושב? נשאל את נצח. אכפת לי מקלוד עכשיו, נו בחייך. אוקיי. אני חושב שאני אעבוד עם זה דווקא. כאילו, את הסוף, לא, הפזמון, עד מתי זה, כאילו, סוף לא כל כך, אבל... שנייה. נכנסנו לצום, תשעה. לא, לא, זה שירה. נכנסנו לצום, תשעה באהבה, אנחנו זוכרים כבר. טוב, יאללה, בוא ניקח את זה. בסדר, בסדר. ניקח את זה, נקשיב את זה שוב, תקשיב איזה הגשה יש פה, זה משהו מיוחד. נכנסנו לצום, תשעה באב, אנחנו זוכרים כבר כמעט 2,000 שנות חורבן, הרבה בשלך באדמה, שנבעת הזו החובה עלינו לצעוק בתפילה. עד מתי? עד מתי? שאנחנו במצב של חורבן, אך גם לזכור שיש לנו קומה שאיה. אנו מצפים לא לשקוע בעצב החורבן, אלא לצעוק כדי לצאת אל המרחב. לצעוק כדי לצאת אל המרחב. יש בילדאפ. לצאת אל המרחב. הרבי שלך עכשיו, מפה, במקום הרבי של חב"ד הזה, אני אחזור אחורה. הרבי ש... אוקיי, משנייה 55, נעשה איזה עד מתי ככה עצבני עם רוק, גיטר, דיסטורשן. ככה שיהיה את החוויה הזאת של היציאה אל המרחב. יש פה בילדאפ. צריך להשתמש בו. יאללה, בואו ננסה. שנייה 55. הופה! קורוס. קורוס, וגם נעשה את זה בצעקה. אז כן. טוב. ואז סולו גיטרה. גיטר סולו, עושה רוק, גיטר, דיסטורשן, דיסטורשן, פאוורפול, אמושנל, סקרים, קריי, מה עוד אפשר להכניס פה? טוב, בוא נעשה. וופ, וופ. מה אתה אומר, נצח? מה איתך? אני חושב שזה טוב. גם קלוד וגם שעשית עכשיו, נשמע עכשיו טוב. מעניין. מתי הם תקנו את הקול המתחתי? בפעם האחרונה שכתבתי עד מתי המפקד נתן לי שעתם ביציאה. טוב. קלוד, אני לא יודע, לא הסתכלתי על קלוד, אתה אומר שקלוד כאילו עשה עיבוד לטקסט. בסדר, לא, סבבה, אני לא חושב שהוא רע, אני פשוט לא... אוקיי.
תשמע, אמורה לצאת גרסה 4. אני מעניין אותי מה הם יעשו בגרסה 4. כאילו, האם הם הולכים לתת איזה משהו ככה מעניין חדש בסדר גודל? כי כאילו, הם מדברים על גרסה 4 עוד כבר כשיצאה גרסה 3 הם כבר אמרו שהם באמצע לאמן את גרסה 4. טוב, אז נניח שזה יהיה בקרוב. אנחנו כרגע בפארט 3, נשמע. עד מתי? עד מתי? עד מתי? עד מתי? עד מתי? עד מתי? לא רע בכלל. יש מצב שזה יכול להיות אפילו שיר. בואו נעשה את זה כבר get for song, שיהיה מוכן. בואו נבדוק מה יש לנו עוד. עד מתי? פחות טוב. עד מתי? עד מתי? עד מתי? עד מתי? לא משנה. טוב, ניקח את השיר שיצא לנו, תכף נראה מה אומר נצח. בינתיים פארט 3 נשמע מעולה. זוכרת סורה? כן, יש משהו כזה סורה, מה הייתה? מה קורה? רוצה שנעשה את זה אחר כך גם סרטון לכל הדבר הזה, אולי ננסה לעשות לו גם סרטון בג'ן 3. למרות שאין לי כרגע חשבון של בלתי מוגבל, היה לי בחודש הקודם, לא ניצלתי אותו, אז אוקיי, יאללה, בואו נעשה ככה. תשעה באב, בואו נשנה את השם של השיר, כי אני קצת כזה, אולי ניתן לזה תמונה ככה מעניינת, עשינו אותו פאבליק. הנה, נקרא לזה לצאת אל המרחב, אני יודע מה, סתם נמציא איזה שיר. נקרא לזה לצאת אל המרחב. לא, אפשר גם לקרוא לזה עד מתי, אבל נראה לי יותר ככה מתאים. אוקיי. טוב, בוא נשמע את השיר, 2:50. בוא נשמע את השיר. נכנסנו לצום, תשעה באב. אנחנו זוכרים כבר כמעט 2,000 שנות חורבן. הרבה בישל חב אדמה, שבעת הזוהר חובה עלינו לצעוק בתפילה. עד מתי? עד מתי?
במצב של חורבן אך גם לזכור שיש לנו תקומה שאיה אנו מצפים לא לשקוע בעצב החורבן אלא לצעוק ולצאת אל המרחב לצעוק ולצאת אל המרחב לצאת אל המרחב עד מתי? עד מתי? עד מתי? אורייט, יפה, טוב. סוף יש לו טעי? טוב, כאילו זה שיר, יש פה משהו. למרות שהוא קצת מפוספס בהתחלה, שם הכניסה בהתחלה של השירה היא קצת לא בדיוק מחוברת נכון, אבל בסדר, יאללה, יש פה ביטוי, ביטוי משהו. זה היה קצר, נראה לי, כאילו... כן, לא. אין לי פה כל כך עוד מה לעשות. אני אוריד את... בוא נעשה את הווידאו. מעניין. אם ניקח את זה עכשיו, נגיד, אודיו. לא, אבל אודיו דפוק לנו את זה לגמרי. כאילו, בגלל המילים בעברית, אפשר להפריד את המילים, לתת לו... אני כאילו חושבת את ממה, מה עוד הייתי רוצה לעשות, אבל... לא תמיד יש מה לעשות, לפעמים גם אין מה לעשות. חוץ מלצוק, עד מתי, כן? אם אני שומר את הוידאו של זה... צאת אל המרחב, אוקיי. כאילו בסוף אתה, כאילו השיר הזה לוקח לו זמן, כאילו, למצוא את הקטע שלו, כאילו התחלה פחות, אבל אחר כך, אז כאילו זה שכאילו, זה נשמע כאילו מי ששר הוא כזה, יש לו קול שבור, למרות שזה AI, אז זה עושה משהו. טוב. תודה רבה שהייתם איתי. אתה רוצה לשמוע שוב עם הקליפ כאילו וזה? מעניין אותך? תסמן לי. תכתוב. כן. זה נראה כמו... F. טוב, כתוב זה כן בשפה כלשהי. תודה. בסדר, בוא נראה את זה עם הקליפ אולי זה... יהיה. שנייה אחת, נעשה ככה. מסך מלא. נכנסנו לצום, תשעה בר
אנחנו זוכרים כבר כמעט 2000 שנות חורבן. הרבה בי של חב"ד אמר שבעת הזוהר חובה עלינו לצעוק בתפילה. עד מתי? עד מתי? עד מתי? אזכור שאנחנו במצב של חורבן, אך גם לזכור שיש לנו קומה שאיה. אנו מצפים לא לשקוע בעצב החורבן, אלא לצעוק כדי לצאת אל המרחב. לצעוק כדי לצאת אל המרחב. לצאת אל המרחב. עד מתי? עד מתי? עד מתי? עד מתי? עד מתי? עד מתי? מה זה? כן, יש פקשור שקצת במילים. תראה, בעיקרון אפשר גם להכניס לאודיו ולעשות תיקונים. עכשיו, גם כשזה כאילו גם ככה לא יודע להגות עברית, אבל תיאורטית יש לו תיקונים ב-InPaint, שאתה יכול לתקן מילים. לא משנה. עכשיו, כאילו, השאלה היא אם אני רוצה לשים פה עוד תמונה, או שפשוט נשתמש בקליפ הזה כמו שהוא. אני פשוט יכול ללכת לפייסבוק, ולכתוב. לכתוב ככה. התיישרתי בערך מוצאי 9 באב. לחשוב לדעת מה אני רוצה, אבל עם הרגשה משונה שמשהו צריך לצאת. המילים של יובל עם עיבוד קל תוך פוסט על שלו בפייסבוק. כל מה שיצא זה תח... כל מה ששומעים שר לפי איי עם כוונת משורר שנזרקה לתוך פרומפטים בתקווה שיזיז למישהו משהו איפשהו אישה. קיצור, יופי, תודה לנצח. אין לי. שאין לפייסבוק. אין לי מושג מי זה נצח הזה פה. בוא נראה אם הוא אומר לי פה משהו פה בזום. נראה. אין לי פייסבוק, אוקיי, בסדר, אין לו פייסבוק, אז אני אכתוב. תודה לנצח שהתלווה אליי. משהו קצת אחר הפעם. אוקיי. כולל הסדקים בכל
הנשימות וה... פרו בקפידה. יאללה, שיהיה המשך... המשך ערב טוב. יאללה, התראות.